יש? אוקיי. אנחנו נמצאים פה ליד אחד מבתי הכנסת. בית הכנסת שנקרא יעקב, על שם יעקב בן יגיד. בואו חברים. אוקיי? וזה בית הכנסת שהיה בבעלותם של חברים ממשפחת בגדו. התבגדו. ופה אנחנו רואים את התרשים הפנימי של בית הכנסת. אוקיי? התרשים הפנימי של בית הכנסת. שנמצא פה מאחוריי, שכמובן לא נשאר ממנו הרבה. בית הכנסת בו עמוד, או בית כנסת של התבגדו. יאללה. ז'קי, אסתר.